הביט נכנס, העיר ננעלת, מי בזירה? כולם יודעים ג'אנה. לא מדבר הרבה, נותן את הפעולה, צד אחד קדימה נגמרה הבעיה. קופץ מהגג, נוחת בלי רש, לפני שמבינים הכל כבר קש. עשן באוויר, צללים זזים, ג'אנה בשטח, חוקים מתבטלים. ג'אנה זה לא משחק, כששומעים את השם כולם על מצב דרוך חזק. ג'אנה שובר את השגרה, נכנס לפעולה, בום, אין חזרה. רק בין סמטאות עיניים על המטרה, שעון על היד, ספירה לאחור, התחילה קוד אדום, אזעקה בעיר. ג'אנה מגיב לפני שמישהו בכלל מדבר, מהיר כמו ירייה, חד כמו סכין, לא עוצר לרגע, לא צריך סימן 1-10, זה לא מאתגר. הוא בא, מסדר, ממשיך הלאה, משאיר הבק בדרך. ג'אנה בסמרית, שהוא בזירה, אף אחד לא רגוע סביב. ג'אנה מצב התקפה, לא שואל שאלות, רק מבצע משימה. ג'אנה בסמרית, שהוא בזירה, אף אחד לא רגוע סביב. ג'אנה מצב התקפה, לא שואל שאלות, רק מבצע משימה. לילה או יום, אותו הסרט, צל על הקיר, תנועה שקטה, אפס דיבורים, אין זמן להסברים, אין מקום לטעויות. מי שעומד בדרך לומד מה זה יכולות. אז תגביר את הווליום, תרגיש את האדרנלין. ג'אנה על הביט, זה מצב רציני, לא אגדה, לא מיתוס, לא חלום, רק שם אחד חזק. ג'אנה זה לא משחק, כששמים את השם כולם על מצב דרוך חזק. ג'אנה שובר את השגרה, נכנס לפעולה, בום, אין חזרה. ג'אנה בסמרית, שהוא בזירה, אף אחד לא רגוע סביב. ג'אנה מצב התקפה, לא שואל שאלות, רק מבצע משימה. ג'אנה בסמרית, שהוא בזירה, אף אחד לא רגוע סביב. ג'אנה מצב התקפה, לא שואל שאלות, רק מבצע משימה. ג'אנה זה לא משחק, כששומעים את השם כולם על מצב דרוך חזק. ג'אנה שובר את השגרה, נכנס לפעולה, בום, אין חזרה.